היי חברים, מה המצב? כאן יוגב מרקנטי מסטודיו וואי ספורט פיטנס, סטודיו בראשון לציון, סטודיו לאימונים אישיים. ומה שאני רוצה לדבר איתכם היום זה איך אנחנו משנים את הצ'יקן לג שלנו. ואני רוצה ללמד אתכם פרוטוקול שאני עושה אותו ואני רואה שיפור משמעותי על השריר של התאומים שלי. מה שאנחנו עושים זה דבר כזה, אנחנו לוקחים מוט, רוצים ספסל עם רגליים גבוהות, ומה שאנחנו עושים, שמים את המוט על הרגליים ועושים את הפרוטוקול. הפרוטוקול אומר דבר כזה, מתחילים סט ראשון עד כשל, מסיימים את הסט, נמצאים במתיחה של התאומים, כמובן אנחנו עובדים פה גם על התאומים וגם שריר הסוליה, נמצאים במתיחה של בין 10-20 שניות, מבצעים עוד סט לכשל, שוב מתיחה של 10-20 שניות, ואז עוד פעם סט לכשל, זה סט אחד. עושים את זה 3 פעמים. בואו נצא לדרך. חזרות, מוצאים מתיחה, בזמן המתיחה שוב מתחיל לצעוק חזק, מתח מאוד מאוד חזק, תדעו שאתם נמצאים על הכריות כף הרגל ולא על האצבעות, ועוד סט לכשל. מרגישים את הכל, גם את השרירים החיצוניים, גם את הסוליה וגם את התאומים. עושים את זה 3 פעמים, בין לסט אחד לסט שני לשלישי נחים דקה, וחוזרים על הפעולה הזאת. השרירים מתאוששים יחסית מהר מאוד, אז דקה זה מספיק. זה לגבי תרגיל ראשון, בפרוטוקול שלנו. עושים תאומים, רגל רגל, אחיזה במקום מסוים. גם המדרגה רגע זה בסדר.
יודע לטוס כל הזמן, תפקו אותה. לא יודע אם אתם רואים. וואלה, תאומים שלי משמעותית, בולטים. אוקיי, המלצה שלי לעשות את זה לפחות. המלצה שלי לעשות את זה לפחות פעמיים, שלוש בשבוע. ואתם תראו באמת שינוי משמעותי. הרגליים שלנו מתאוששות מהר מאוד. אז כן, אפשר לתת בראש פעמיים שלוש בשבוע. זה לא חשוב כל כך המשקל. מה שחשוב יותר זה שתגיעו כאילו לקיבוץ כמו שצריך. המשקל יבוא בהתאם כשתתקדמו לאט לאט. זהו חברים. תודה רבה שצפיתם, ביי.